חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, וזה סרט על בנייה וחיזוק הנמכה למערכת מיזוג אוויר. אנחנו נדבר על שיטה מאוד מעניינת, מקצועית ואיכותית. ואנחנו מתחילים. ככה חברים, יש לנו פה הנמכה למיזוג אוויר. כרגע זה הכל סגור עם לוחות גבס. אוטוטו אנחנו נראה את זה במצב פתוח, אנחנו נחזור אחורה ואני אראה לכם את הקונסטרוקציה והכל. אז ככה, הנושא הוא כזה, כאן אני צריך לחתוך פתח באורך של 2.5 מטר וברוחב של 10 סנטים על מנת להכניס את הסלוט של מיזוג אוויר. הנה זה סלוט, 2.5 מטר, והוא יישב ככה על ההנמכה, ומפה יצא אוויר קר. וחשוב להבין שאחרי של החיתוך פתח, כל החלק הזה של התקרה יכול לרדת, כי כרגע חתיכה הזאת של גבס, חתיכה הזאת, היא מחזיקה לנו כאן את כל התקרה הזאת. וכאשר אחרי חיתוך שתקרה לא תרד, עושים חיזוקים. בדרך כלל, רוב האנשים מחברים את זה על ידי פרופיל 5, עושים כזה חיזוק מפרופיל 5, מחברים אותו ככה לביטון, ופה את החלק הזה מחברים לקונסטרוקציה, וחלק הזה מחזיק לנו את התקרה, שאחרי חיתוך פתח, תקרה לא תרד. אז מה עכשיו הנקודה? פה הכל, תכף אנחנו נראה את זה במצב פתוח, יש פה הכל צנרת של מיזוג אוויר ומעט מקום, וכאשר עובדים עם פרופיל 5 צריך לעבור בין הצנרת, לקבל את זה לתקרה, להתקרב לביטון, לקדוח, לקחת דיבל, לקחת מברגה ולעבוד בתנאים כאלה שמסביב הכל צנרת, צפוף, אין מקום, ואתה נדחף בין הצנרת, אתה לא רואה את התקרה כמו שצריך, קשה לעשות את זה על ידי פרופיל 5, פשוט לא נוח לעבוד. ובפרויקטים יותר מסורבלים יש גם מלא חשמל, ספרינקלרים והכל צפוף, ובאמת עם פרופיל 5 קשה לעבוד בהנמכות במקומות כאלה שיש צנרת של מזגן. אז עכשיו אנחנו נלך אחורה, אתם תראו פה את הקונסטרוקציה, ואני אראה שיטה מקצועית ומאוד מעניינת כיצד ניתן לעשות את זה מקצועי, יותר נוח ויותר בכיף וגם יותר מהר. אז ככה חברים, זה בעצם הנמכה, כאן סינר כבר מוכן, לוח גבס ירוקה, פה יש קונסטרוקציה מפרופיל F47, שכבה כפולה, פרופילים מחוברים אחד לשני על ידי קליפס מיוחד, וזה בעצם יוצר לנו קונסטרוקציה מאוד חזקה. הקונסטרוקציה עצמה היא כבר מאוד חזקה. לפני שאני חותך את הגבס אני עושה חיזוקים. שמתי פה חיזוק מפרופיל F47 ואני אעשה תלייה אחת פה, שתי תליות באמצע פה ותלייה אחת פה. אז תלייה אחת מכל צד של המתאם. המתאם שחור הזה פלסטיק שיושב כבר בתוך ההנמכה והוא מחכה לחיבור, אחרי חיתוך גבס הוא יתחבר לגבס, ואני אעשה 2 חיזוקים פה באמצע. ו4 חיזוקים האלה על ידי מוטות הברגה בעצם הם יחזיקו לי את כל הקונסטרוקציה, והחלק הזה הוא יכול לשבת אפילו כמו מדף, להיות קונסולי. אז ככה חברים, אנחנו הולכים לחבר הכל על ידי מוטות הברגה. זה מוט הברגה M8, כאן יש דיבל M8 מילימטרי, דיבל הזה נכנס בתוך הביטון, מוט עובר את הקונסטרוקציה, ואת הקונסטרוקציה אנחנו מחברים למוט על ידי אומזן. זה אומזן, פיתוח ישראלי, ראשי תיבות זכר נקבה. אנחנו עובדים שם עם קונסטרוקציה F47, זה ניצב F47. בתוך החיזוק של F47 אנחנו עושים קידוח עם מקדח קונוס, זה מקדח קונוס 12 מילימטר, 12 מילימטר כאן בקצה, אז ככה.
עושים חור בתוך הניצב, אחר כך מחליפים פה לבוקסה, כמובן אחר כך עושים קידוח בבטון דרך החור עם מקדח 10, אחר כך לוקחים מברגה, בוקסה אומזן, שמים את האומזן בתוך הניצב בצורה כזאת. תשימו לב, אומזן כבר נמצא בתוך הניצב והוא שם לנצח, הוא לא יצא אחורה. תשימו לב, עכשיו אני שם מברגה רוורס, מנסה לסובב, האום מסתובב אבל לא יוצא, קדימה, אחורה, אום שם. אחר כך לוקחים מבריג מוטות הברגה, זה מבריג מוטות הברגה משודרג, זה מבריג מוטות הברגה שיש בשוק ישראלי, זה דרך אגב זה אינצ'י, ואני משתמש הכל מילימטרי, אצלי מבריג מוטות הברגה הוא מילימטרי. אז אחר כך מחליף את זה למבריג מוטות הברגה, ומכניס את המוט לתוך האום. ועכשיו מוציא את זה. זהו. אז תשימו לב, רק שם אני הולך לעשות את זה הפוך. אני קודם כל אשים את המוט עם דיבל בתוך תקרת בטון קיימת, ואחר כך, כאשר מוט יהיה פה בחור, אני אשים את אומזן. אומזן ניתן לעשות לפני מוט, וגם ניתן להתקין אותו אחרי מוט. זה יתרון של האומזן, שניתן לעבוד גם ככה וגם ככה. היתרון של מוט הברגה, שאני יכול לייצר תליות כמה שאני רוצה, 80 סנטים, 60 סנטים וגם מטר אם צריך. בהתחלה עושה חורים בקונסטרוקציה על ידי מקדחה ומקדח קונוס 12 מילימטר. דרך חורים שעשיתי בקונסטרוקציה, אני קודח תקרת בטון קיימת על ידי מקדחה ומקדח לבטון 10 מילימטר. תשימו לב, אני משתמש במקדח ארוך, זה מקדח 60 סנטימטר, ואני לא צריך סולם, אני פשוט עומד על הרצפה, ומהרצפה אני מבצע את כל הקידוחים. If I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. עכשיו אני מכין מוטות הברגה באורך המתאים, חותך אותם על ידי משחזת זווית. Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. ועכשיו צריך לבצע השחזה כלילה על מנת שנוכל להבריג את המוט לתוך הדיבל ולתוך האום. כאן אני מבריג את המוטות הברגה על ידי מבריג מוטות הברגה. Ignite from the demons, negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so shoot from the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. So I'm afraid till I make it. Positive thoughts are overtaken and I'm waiting. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself the foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. Know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Today's gonna be a good day. Wake up, today's. אז ככה חברים, חיברתי את האום הראשון, אום יושב בתוך הניצב, שם מוט הברגה מחובר
ביטון בעצם יושב בתוך הדיבלין M8, פה מחובר על ידי אום. אני שמתי כבר את הלייזר, יש פה קרן לייזר על הקיר. לקחתי מידה מהקונסטרוקציה ומיד כבר איפסתי את הקונסטרוקציה פה עם האום זן לפי הלייזר. הנה קרן לייזר על המידון, זה מידון מגנטי, פשוט נוח לי להשתמש בו. הוא מתמגנט וידיים שלי פנויות. כאן אני מדגים כמה תלייה זאת חזקה. חברים, אני מבקש לא לחזור על זה, אני עושה את זה בגלל שיש לי ניסיון ואני יודע מה אני עושה. לפני חיתוך שמים קרן לייזר שהכל יצא מדויק, מבצע חיתוך עם מכשיר מולטי טול, ככה זה יוצא הכי ישר. כאן זה תוצאה סופית של העבודה הזאת, אחרי עבודת שפכטל, צבע, אחרי עבודת צבע דקורטיבי. יש סרט שלם בערוץ שלי על הבנייה של התקרה הזאת. חברים, וזה תקרה צפה במסדרון גם שאני עשיתי העבודה הזאת מפרופיל 5 והייתי חייב לבצע מספר חיזוקים בגלל שזה תקרה צפה וזה לא היה נוח מכיוון שיש המון צנרת מסביב ולא טוב לעבוד עם הפרופיל 5 בתנאים כאלה שיש צנרת מסביב והכל צפוף, ועם מוט הברגה ואום זן היה הרבה יותר קל לבצע העבודה הזאת. דרך אגב, אום זן ומוט הברגה ניתן לחבר גם לפרופיל 5, בהמשך אני אעשה גם סרט על זה. וזה תוצאה סופית של העבודה הזאת, רק שתבינו על מה מדובר, מה זה תקרה צפה. חברים, הסרט הזה נגמר, אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, יעשה עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to